בזמן האחרון להגיד דיפ סטייט הפך להיות יותר טרנדי מלקנות מכונת גילוח לביצים, לפתוח מספרה, לקרוא לעצמך ברבר ולקחת 150 שקל על להוריד סכין טער על עורף של בני 16 וחצי. הבעיה שאם תשאלו 80% ממי שאומר דיפ סטייט מה זה, יגידו לך שהם לא יודעים, או שזה אחד שמנגן טכנו כמו די.ג'יי סלמון. אז לחבר'ה שלא יודעים אני אנסה להסביר. דיפ סטייט זה שלטון צללים, גופים ואנשים שלא נבחרו אבל שולטים. אתה מצביע, הם מחליטים, הם רק מציירים לך את המחשבה שיש לך שליטה על החיים שלך. זה כמו הבת זוג שלך כשאתה שואל אותה אם אפשר לא לבוא איתה למסיבת גילוי מין העובר של חברה שלה וללכת במקום לשחק פינג פונג אצל חבר, והיא עונה, תעשה מה שאתה רוצה, זאת מדינה חופשית, תבחר בעצמך. נשמע סופר דמוקרטי, אבל אתה כבר יודע שלא משנה מה תבחר, נדפקת, נפלת כשחשבת שיש לך אופציות בכלל, כי אין באמת בחירה, רק עונשים בצורות שונות. אם תלך לפינג פונג תרגיש אדם חופשי, אבל תאכל צינור ותלמד לפעם הבאה איך בוחרים נכון. ואם תלך למסיבת מין ילוד, אתה כבש ואתה תסבול. שב שעתיים בין בלונים ורודים וכחולים, צחק אותה במתח, ובסוף תאכל קפקייקס בצורת רחם, כי וואו איזה כיף, זאת בת סבל, אבל לפחות תסבול פחות בלונגרן כי שיתפת פעולה עם המשטר. זה הדיפ סטייט. אומרים לך תבחר בקלפי, אבל לא אומרים לך שלא משנה במי תבחר ומי ייבחר. בצללים כבר תכננו 50 מהלכים קדימה, איך תסבול, כמה תשלם, עם מי נלחמים, ושאולי הילדה הקטנה הזאת נולדה בת, אבל בגיל 16 היא תהפוך לבחור בשם מנש, ובגיל 22 הוא יגור עם עוד כמה פרטנרים אנמים עם שיער כחול בפרדס חנה. בקיצור, לדעתי, אם יש דיפ סטייט הוא לא בשמאל, אבל הוא גם לא בימין, הוא שניהם ביחד. הם רבים בכאילו אחד עם השני מול המצלמות, הכל מתייקר ומתחרבן יותר משנה לשנה, אבל המשכורות שלהם עולות והפנסיות שלהם רצות. אתם לא חושבים שאם היו אנשים שבאמת אכפת להם מהמדינה ומאיתנו והיו רוצים לפתור דברים, הם לא היו יכולים לשבת ביחד ולעבוד? אז למה זה לא קורה? כי משברים ועוני וקרע זה הדלק שלהם, ואם אין בעיות הם יוצרים כאלה ואז מבטיחים לנו שיפתרו אותם, אבל הם אף פעם לא פותרים, כי לא רוצים לפתור, רוצים לתחזק. זה כמו שגרגמל לא באמת רוצה לחסל את הדרדסים. מה הוא יעשה בלעדיהם, השבור הגזור הזה? בלעדיהם הוא רק הומלס קריפי שמסתובב עם חתול ביער, הולך וממלמל לעצמו כאילו הוא קרא את ספר הזוהר והתפלפ. הדיפ סטייט הוא לא דיפ בכלל, הוא יותר רדוד מקייס ויותר שטוח מהנזק. הוא מול העיניים שלנו כל הזמן, הוא המערכת כולה, הוא הקואליציה והאופוזיציה, בתי המשפט, הוא התקשורת שמעבירה את המסרים מלמעלה למטה, שמניעים אותנו לקנות, לשבות, לסנוע, לאהוב, להפגין, להצביע. לא שמתם לב שלהרים הפגנה רצינית על משהו חשוב זה יותר קשה מלקבוע פגישה עם חברים מעל גיל 30. אנשים הרימו הפגנה לעצור את המסעיות סיוע הומניטרי לחמאס או להעלות את שכר החיילים. היו שם כל כך מעט אנשים שכשההפגנה נגמרה הם תפסו טרמפ הביתה כולם ביחד בקאיה פיקנטו אחת. אבל פתאום כשהתקשורת דוחפת אנשים מגיעים כאילו פתחו ביג חדש בגלילות. במקום לצאת להפגנה על יוקר המחיה והמונופולים, הייתה פה תקופה שהניעו אותנו לסנוע פסטות של אוסם, החרמנו ספגטי, רבנו עם מקרוני, השפלנו פסטה טלטלים. אמרו לנו בטלוויזיה תקנו את המוצר הזול של המתחרים, ועוד הראו לנו איך אנשים מכינים ספגטי לילדים שלהם ואז אומרים למצלמה וואו אין הבדל בטעם. אחרי שבוע הם שכחו מזה. תפתח לאותם אנשים היום את הארון במטבח, יש להם שם את כל הפסטות של אוסם, את כל החטיפים של אוסם ואת התינוק של הבמבה קשור במרתף עם פלננית על העיניים ואיזוליר בנד על הפה. איך פעם עוד האמנו שהאמת יכולה להגיע מהמסך? גיא לרר היה תקווה למנהיג חברתי חדש, ואז בדיוק ברגע שהתאהבנו בו והיה לנו ניצוץ בעיניים כשהסתכלנו עליו, הוא דחף לנו את הצינור. היום במקום להריח מהפכנים הוא מארח באולפן נושרי ריאליטי מהתוכנית שהייתה לפניו, לעשות סולחות כאילו הוא הבורר של אלה שרצו להיות מפורסמים אבל אין להם מספיק כישרון אז הם פנו להשפלה בפריים טיים. הוא עוד לובש לי טוקסידו כאילו הוא הביא לתוכנית את חתנית פרס הנובל עדה יונת, שואל אותם שאלות מוזרות שנשמעו כאילו איימו עליו שאם הוא לא ישאל יורידו לו את התוכנית. ניצן בואי ספרי לנו למה נפגעת כל כך מיליר. למה? כי היא מתנהגת כמו זבלה. עם חברות כאלה עדיף להיות מוחרם. לרר, אם אתה צריך עזרה תמצמץ פעמיים ותשים פפיון. הדיפ סטייט עובד על זה שלא משנה איזו דעה יש לכם, כל עוד אתם בטוחים שזאת הדעה שלכם. העיקר שתתווכח בהפסקה במשרד על כן ביבי, לא ביבי, ובינתיים הפיתה שווארמה שאתה אוכל עולה יותר משעתיים עבודה שלך. זה כמו קוסם. אנחנו מסתכלים על היד עם האצבע המאשימה ועם היד השנייה הוא מגלח לנו את הארנק מהכיס. זה לא קסם, זאת השיטה. ככה זה עובד, זה הפאקינג דיפ סטייט.